עוד החלקה שבמדרגות תכירו אותו, אלי אליהו בת איתו, ישב בכיסא של הנכים ואז התחיל לעונן מול הנכדים. הוא יושב שם תמיד ובשקט, עוקצת ביטוח לאומי עושה סרט. אמר שהוא לא מרגיש את פלגי הגוף התחתון, וואו, זה למה הוא בכיסא הנכים מעונן לידי נכדים, מדמיין את פפושין מתפשטת. בתיתים שרצים שם על החוף חלמתי על לירון פפושין, ולא ידעתי שעוד עדף בתיתו עוד יחליק במדרגות. בתיתים שמחליקים שם על החוף חלמתי על לירון פפושין מחליקה במדרגות, פורצת המנעול של נדף בתיתו. לירון פפושין, אמא שלך לך נתנה עונש חמור, כי ילדים שאתה לא מכיר קיללת בדיסקורד והם קוראים לך שר בטיטו. אני בעצמי אפילו לא מכיר אותו, כי הוא ילד כפות שנראה כמו הומו. וואו, אמא שלו היא בת של זונה, הוא נראה כמו שלד ממיינקראפט. ראיתי אותה על נדב צעקתי פפו ג'וקי. בתיתים שרצים שם על החוף חלמתי על לירון פפושין, ולא ידעתי שנדב בתיתו עוד יחליק במדרגות. בתיתים שרצים שם על החוף חלמתי על לירון פפושין, עם נדב בתיתו פורץ המנעולים. אני מבקש, אני מנעולן מוסמך, נא לא להסתלבט על כישורי המנעולי מוסמך שלי, כי אני מנעולן מוסמך ואתם לא תגידו לי שאני לא מוסמך על ידי משטרת ישראל. סליחה, בלי תעודה מזהה לפרוץ לך טבע. בתיתים שרצים שם על החוף חלמתי על לירון פפושין, ולא ידעתי שאלי בתיתו עקצת ביטוח לאומי. יש לו קצבת נכות מלאה, בן זונה מקבל אפילו 200% במקום 100, כי הוא לא יכול לזוז. אלי בתיתו